היא ממשית. את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? אני לא מכיר את האפס הזה שקורא לעצמו אבא. אתם עוד מאמינים לשטויות שלו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? בבקשה, אל תעשה לי פרצופים. אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. כרטיסי טיסה לפרי, ואוצ'ר למלון בשאנזליזה. פוט, אלו בגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. הכי טוב שאני אתאבד עכשיו, אז זהו. לאן? תדבר עם אבא שלך. אם את לא באה איתי עכשיו כמו טטל, אני חותך לך את הצורה. שלום. כמה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? כמה אני רוצה לדעת? מי אבא שלכם? צריך לזמות את עצמי לדעת שאני לא חולם. אך, די. בונז'ור. הוא היה ערבי? שכחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן. כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. זה סתם מילים. אתה במילים טובות. C'est une histoire d'amour triste. אימא, מה עשית? את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. נראה מזה פחות.